אני וסים מכפר דיר חנה, ערבי טיפוסי במונחים של בטיחות בעבודה. סיימתי תיכון לפני כמה שנים, או ישר קבעתי לשוק העבודה. בתחום הבניין כמובן, מציאות זו הרווחת גם אצל רוב הצעירים בחברה הערבית הישראלית. בנובמבר 2014, בתוך המחסן של המעביד שלי, ולא בשטח, נפל לו גוש בטון יצוק, שזה במקרה הזה אינו מכסה לתעלת ביוב. הוא נפל לי על הקצה של האצבע. האצבע נמחכה ונחתכה בצורה שלא הייתה ניתן לשקם אותה. עיניכם הרואות את מידת הנזק. היום אני עומד ומסתכל אחורה ומשנן לעצמי את מוסר ההשכל ממה שערה באותו יום, ועכשיו אני מבין יותר או יותר כמה שזה מאוחר. מורגש לפחות בעיניי כי הרבה עובדים צעירים וגם לא צעירים שיוצאים לעבודה בשטח כי לא מעניין אותם בטיחות, אלא פשוט הם יוצאים לגבות את השכר שלהם נטו. הנקודה הינה, כמה אנשים כאלו יפנימו כי ללא חשיבה על הבטיחות שלהם בעבודה, יכול להיות שלא יחזיקו בכדי שיקבלו את השכר בסוף החודש. הרשויות המחוקקת בראשן חייבת את צורת המחשבה הזו לחברה שלנו. תודה.